אנחנו בפתיחת הסיבוב השני של הפלייאוף, כאשר שתי הקבוצות האלה נפגשו בפלייאוף בעונה שעברה. סכום שני המשחקים בעונה שעברה היה 11-2 לטובת הפועל באר שבע. הייתה פה כניסה לא פשוטה של טאה במלמד. זה דקה ראשונה וזה... דקה ראשונה, אבל זה כניסה באמת לא מתאים לאלו, הוא בדרך כלל שחקן ספורטיבי. כן, הוא הולך. עכשיו הוא הולך לבר. עכשיו הוא הולך לבר. ריין שרייבר. אגב, בכל מקרה, לדור אלו זה צהוב חמישי, כך שהוא לא ישחק במשחק, לא במשחק הבא, אלא במשחק אז הוא לא ישחק במשחק הבא, רמי, אני אעזור לך. זה אם ריין שרייבר רואה מה שאנחנו ראינו. הוא לא ישחק במשחק הבא. כן. מבטל את הצהוב ונותן לדור אלו אדום. ושוב נתניה תנסה מצד שמאל, הכדור הולך לידיים של לויטה. עמוד התווך של הגנת מכבי נתניה מול המעט שבאר שבע מנסה לעשות. ועכשיו היקה חוטף את הכדור הזה ובועט אותו החוצה. ועכשיו מלמד נכנס לתוך הרחבה, מחפש את החברים שלו, והחבר שלו בית שיראי נוגח לידיים של השוער. הנה בית שיראי מקבל, עושה את ההטייה על טהה, מכניס את הכדור למלמד, וזה 1-0 למכבי נתניה. מבצע יוצא מן הכלל, הפעם בית שיראי הוא זה שמתחיל את המהלך, נכנס לתוך הרחבה, מבשל לגיא מלמד, מהלך שמגיע למכבי נתניה ונותן לכאן את היתרון 1-0. זה מהלך שבא ישירות מהחילוף של בחר. אלחמיד. מנער את היקה מעליו. וואו, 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 נגיעה קטנה, ממן. נגיעה קטנה, חנן ממן. שני שחקנים שבאר שבע מנסים למנוע מקניקובסקי את הכדור, וקניקובסקי לוקח אותו ונותן אותו להיקה, והיקה צריך לתת את זה לפרשצקי. לבאר שבע לא היה שום סיכוי בהתקפה המתפרצת הזאת. וברשצקי, אולי בנגיעה הראשונה שלו מאז שהוא נכנס כמחליף, פנוי שם לגמרי, שום באר שבעי לא היה קרוב אליו. והוא מקבל את הכדור בפרגון יוצא מן הכלל. וואו, והכדור לא נכנס, אוגו התרומם. שאגה גדולה מהיציאה של באר שבע, השופט לא שואל השאגה הזאת, והאם נתניה הולכת אל ה-3-0? לא! הכדור הולך אל העמוד. באר שבע תנסה לעשות בשתי הדקות האחרונות מה שלא עשתה ב-91 הראשונות. אוחנה משאיר את זה, ומאמן רושם שוב החמצה גדולה. שריקת הסיום מוצאת את באר שבע עם הפסד טוטו טרנר, שני ברציפות לראשונה בהיסטוריה.